יש פה באמת בעיה כאן שאומרים שאספו עליי מידע, שלחו לי פרסומות, אחלה, כלום, מקבל פרסומות, אני או. מקבל פה שירות חינמי. אבל פה אתה אומר, זה, זה מעבר לזה שאתה לא, אם אתה לא משלם אז אתה, אתה לא הלקוח, אתה המוצר, שזה אמירה שאנחנו מכירים כבר שנים. הרעיון פה הוא שבעצם עושים עליך מניפולציות שאתה אפילו לא מודע להם, ובעצם אין על זה שום פיקוח. אז שני חוקרים מאוד מרכזיים בתחום הזה, קריסטקס פאולר, עשו מחקר ומצאו שאם יש לנו חבר שהוא. סובל מאוביסיטי, או השמנת יתר אז זה מגדיל את הסיכוי שגם לנו יהיה את זה. וזה לא נעצר שם גם אם יש לנו חבר של חבר שיש לו אוביסיטי, זה משפיע על הסיכוי שאנחנו אה, נהיה אוביסט. Okay. וזה נעצר אחרי שלוש דרגות כלומר גם אם יש לנו חבר של חבר, חבר של חבר. חבר. הרעיון הוא שלמה זה בעצם קורה קצת רציונל זה אומר שהנורמות החברתיות משתנות כלומר אם יש לי חבר שהוא כבר מכיר אנשים שהם מוביסט כשאני מתחיל לעלות במשקל הוא לא יגיד לי צריך לתפוס את עצמך בידיים כי הוא הוא כבר מקבל את הנורמה הזאת קצת יותר. עכשיו זה גם לא משפיע דרסטית אבל זה כן הבנה שדברים מחלחלים ברשת. מעניין. ואז זה קחו את זה עוד קצת קדימה והם אמרו אוקיי אם אנחנו מסתכלים מבחינה בריאותית זאת הבנה שהיה חשוב לחדד על המחקר שלהם. הם אומרים, אני גם מבין שאם בן אדם מרכזי ברשת. אז יש דברים מסוימים שיקרו לו לא לפני שהם קוראים לאנשים אחרים, והם לקחו את זה לכיוון של בריאות, אם אני מאוד מרכזי ואני מסתובב עם הרבה אנשים, אם יש איזשהו וירוס, יש יותר סיכוי שאני אתפוס את הווירוס הזה. אוקיי, okay, אז הם לקחו את העולם הפיזי. בדיוק. זה מאוד ברור. אז הם לקחו בעולם הפיזי והם אמרו, בוא נסתכל אם באמת אנשים מרכזיים שהם נהיים חולים, הם, אנחנו יכולים לדעת שכעבור כמה ימים לאחר מכן, המגפה תתפוס באותו מקום. ובניתוחים בריאותיים זה קצת יותר קל לעשות את זה אבל מה שהם מצאו זה שבאמת יש איזשהו חלון זמנים כלומר אם אנחנו מזהים אנשים מרכזיים ורואים שהם חלו אפשר לדעת בסבירות בניתוח סטטיסטי מה הסבירות שבתוך כאן. שימושים פוליטיים אוקיי okay, אז אני מניח ששם זה אולי המקום הכי ברור נקרא לזה של ניתוח רשתות חברתיות אז, אז אני חושב שזה. חלק מהסיבה שזה כל כך ברור וזה חייבים להגיד גם כשאני נותן דוגמה מעולם הבריאות וגם העולם הפוליטי חלק מהסיבה שזה כל כך ברור זה כי יש המון כסף שנשפך לכיוון הזה okay. ויש המון אה, כוחות והמון אנשים אחרי הקלעים שמשקיעים בזה המון זמן ואנרגיה. ובגלל זה גם מאוד רואים איך זה יכול להשפיע אבל אני חשוב לי גם להבהיר שזה שכש... ש... בצעות תרנגולת <laughs> נכון, זה מתחיל להיות שאלה okay. זה שאלה okay. ואני חושב שתמיד שאני מסיים הרצאה ואני מדבר עם אנשים על כל מיני היבטים של רשתות אז תמיד יש את מישהו שניגש אליי ומדבר על ההשלכות הפוליטיות של זה מכל מיני כיוונים. Mm -hmm. ואני חושב שפה זה גם משהו שחשוב לי לחדד שהרבה פעמים אנשים מדברים על התנהגות ברשתות ומדברים על זה שאני רק נכנס לרשת אני לא כותב כלום אני לא מגיב על כלום אני אני. באקדמיה קוראים לזה לרקר אני עורבני אני yeah. אני רק מסתכל. ואז השאלה הבאה אומרת אבל אתה עושה לייק לתכנים אתה פותח תכנים מזה אפשר ללמוד עליך הרבה מאוד. ויותר מזה אתה גם חבר של אנשים. ואם אני יודע מי החברים שלך אני יכול לדעת גם משהו עליך. והרבה מהאלגוריתם שמזהה נטיות פוליטיות מבוסס גם על מי החברים שלך כי אנחנו יודעים שיש נטייה לאיזושהי הומוגניות okay. ברשתות קוראים לזה הומופיליה כלומר נטייה להתחבר לאנשים שדומים לך mm -hmm. ואז גם אם אתה לא עשית כלום אפילו אם לא עשית לייקים ואני יודע מהחברים שלך ואני יודע שמעל אחוז מסוים של חברים שלך הם כולם מצביעי מרץ סביר להניח <אף> שגם אתה כזה בדיוק אז, אז זה איזשהו זיהוי פוליטי שהיה חשוב לי להגיד כי אחד המחקרים הראשונים שלי היה <אף> <אף> לעשות איזשהו אינדקס פוליטי של אנשים בטוויטר זה היה עוד שעשיתי את הדוקטורט והראיתי שאני יכול לעשות אינדקס פוליטי לא רואה של אנשים כלומר להגיד מה הדעות הפוליטיות שלהם. בלי שהם אמרו לי okay. ו, ואני חושב שזה חשוב להבין את זה כי כשאנשים מדברים על פרטיות ופרסום וזה אני חושב שזה מידע שהוא קצת פחות נוח. אגב אני אגיד באותה נשימה כי בהרבה מקומות זה הולך יד ביד גם נטיות מיניות אני יכול לדעת בצורה די טובה אם אני מסתכל על הדברים האלה mm -hmm. אז, אז זה ככה היה הערת אגב בהקשר הפוליטי אבל אין ספק שתירגות אה, בעולם הפוליטי הוא הרבה יותר נוח בפלטפורמה. כשמסתכלים על גוגל טרנדס אני שנייה אכניס את גוגל טרנדס שמראה דפוסי חיפוש okay. אז רואים שנניח כשאנשים כותבים ברשתות על הבן בת זוג שלהם אז הם כותבים מדהים נפלא רומנטי וכולי אבל כשרואים את התוצאות חיפוש בגוגל וזה נעשה בארצות הברית אז רואים שאחד הדברים הראשונים שבאים עם my husband is cheating. <laughs> כלומר, <laughs> is my husband <laughs> <Okay>. וזה נוגע <laughs> לרעיון של, של מוטיבציות כלומר בגוגל אני אכתוב את זה אותנטי כי אני רוצה לקבל מידע שבאמת עוזר לי בפייסבוק אני גם יודע שאנשים רואים את זה. למה אני אומר את כל זה כי בעצם כשאנחנו מסתכלים מה אנשים אומרים על נושאים מסוימים אז אנחנו גם צריכים לחשוב על הקבוצות הרלוונטיות איפה אנשים מדברים איפה מדברים האנשים שרלוונטיים לי וזה משהו שהוא קצת חוצה פלטפורמות. אנונימיות <laughs> <כלומר>, מול... <laughs> אז אלמנט גלוי. בדיוק. אז, אז אני אומר עוד לפני אלמנט גלוי, אני, אני, אני קודם כל צריך להגיד איזה פלטפורמות ואני חושב שפה כלים שאומרים איפה אנשים מדברים על מה שאתה רוצה שהם ידברו איפה זה זה, זה זה מאוד עוזר לי כי, כי לפעמים אני לא חושב על זה מלכתחילה אני יכול להגיד לך שכשעשיתי פעם פרויקט לגבי מורים בארץ אז, אז בכלל לא חשבתי על פורומים אבל אז ראיתי שיש הרבה דיונים בפורומים סביב זה. אז, אז אני קשה לך להגיד באופן גורף הורים מול ילדים או, או אפילו בין ילדים בגילאים שונים זה מאוד תלוי נושא ואני חושב שה, הכלים שזמינים היום אפילו חינמית אונליין רואים מראים לנו איפה אנשים מדברים אז אני אני לא הייתי אומר אמירה גורפת הייתי אומר שחשוב להסתכל פשוט איפה אנשים מדברים okay. השלב הבא זה גם להגיד. אם השיח הזה הוא מזוהה או לא מזוהה. Um, זה משהו שהוא מאוד חשוב לי אני הייתי אומר אפילו אולי קצת יותר מהפלטפורמה חשוב לי לדעת האם אנשים מזדהים או לא מזדהים. אני מניח שזה גם תלוי מאוד בלוקאליות, זאת אומרת טוויטר בארץ, דוגמה נכון, זה דוגמה לעזית ליתר העולם לא ממש תפס. יותר מזה אני אגיד לך שבטוויטר כשאני עושה ניתוחים ברשתות ואיפה אנשים מדברים אם אני רואה שמסה של השיח נעשית בטוויטר ההנחה שלי זה זה שזה שיח ברנג'אי כלומר זה, זה עוד לא תפס זה עוד לא תפס. בארץ שיח שתופס נמצא בטוקבקים נמצא בפ אם זה רק בטוויטר אז מבחינתי לא לא זה שזה לא תפס. אם הולכים ללוקאליות אז יש גם את המדינות נגיד מזרח המזרח הרחוק נכון. שבהם יש להם את הרשתות שלהם. כן. אם זה וויצ'ט בסין והסביבה אם זה ליין באזורים מסוימים אז, אז גם שם יש אלמנט של איפה מדברים. אין ספק כלומר אני חושב שבכל מקום אני, כשאני מציע לאנשים וכשאני מייעץ על איך לגשת לנושא הזה אני אומר קודם כל בוא נראה איפה מדברים עליך ואז בוא ננסה להבין גם האם האנשים שמדברים שם עם אנשים שרלוונטיים לך. ואני חושב שזה משהו שהוא... הוא יכול אפילו אנחנו דיברנו קודם על להבין את הקהל להבין את התחרות וכולי אני חושב שזה אפילו יכול לעזור לך להבין את המוצר שלך יותר טוב כי אם אנשים מדברים עליי ואני תופס את המוצר שלי כפונה לקהל x אבל אני רואה שגם קהל אחר מדבר עליי כן. זה יכול לעזור לי להבין גם לאיזה קהלים אני יכול לפנות לא ברמה הפרסומית גם ברמה של חשיבה על המוצר שלי. אז אז אני חושב שניתוח אין לי דרך להדגיש כמה לדעתי ניתוח שיח זה כלי שהוא יחסית זמין יחסית לא יקר לעשות אותו ואנחנו לא מוגבלים כי הרבה מהדברים שאמרנו קודם אולי נגיד גם אחר כך אנחנו צריכים לשלם לפייסבוק בשביל לעשות אותם. Mm. וניתוח שיח זה משהו שיש כלים שמאפשרים לעשות אותו גם בלי לשלם לפייסבוק ו, ויש לזה המון יתרונות גם בזיהוי מתחרים גם בזיהוי מה אנשים אומרים עליי גם בזיהוי מי האנשים שאומרים עליי גם בזיהוי טרנדים. ובגלל זה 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 כלי שבעיניי בישראל אבל לא רק בישראל גם בעולם הוא לא מספיק. כלומר ברמה ברמה דיובה. אישית 50 ברמה מיליון אישית? זה, זה קובי יש לו פרופיל נכון, נכון. זה לא קבוצה של 100 איש כמו קובי נכון שזה מדהים זה, זה מדהים ואני חושב שזה גם מפחיד כי כי אני חושב שמה שאולי קצת התפספס סביב הדיון על קיימברידג' אנליטיקה זה אומרים, אוקיי אבל מה חדש פה כבר עשו את זה ועשו את זה ומטרגטים ומפרסמים כל הזמן אני חושב שמטרגטים ומפרסמים כל הזמן. זה משהו שאנחנו מכירים זה לא חדש לנו אבל תרגות בדרך כלל כמו שאנחנו מכירים אותו הוא אני מגיע לפייסבוק אני רוצה להריץ איזשהו קמפיין אני רוצה לפנות לחתך גיל מסוים לאנשים מאזורים מסוימים עם תחומי לגדר, עניין מסוים תחומי עניין, תחומי כן. עניין. כן. התרגות פה לוקח את זה למקום הרבה יותר מפחיד אישי תרגוד פסיכולוגי כתוב, קובי גור. <אח> נכון, ואז <im> אני יכול לדעת נניח wow. על, על קופי גור שהוא בן אדם שהוא אולי אה, יותר מסורתי אולי יותר נוח לו להתנהג בצורה שהיא מתיישרת עם נורמות של אנשים אחרים ואז להתאים את התכנים לזה. ולעומת זאת נניח אה, אנשים אחרים שהם יותר מוחצנים יותר צריכים להיות יוצאי דופן מה מפעיל אותם ו, ואחת הדוגמאות וזה מצחיק להסתכל על זה רטרואקטיבית כי באתר של הארץ העלו ראיון עם המנכ״ל של קיימברידג' אנליטיקה. מלפני שהפרשה פרסה והוא דיבר על הנושא הזה של לבחון פסיכולוגי והיתרונות שלו ואז הוא אמר נניח אני רוצה לעשות קמפיין לגבי שימוש בנשק וחוקיות נשק זה נושא מאוד מאוד לא מרכזי בארצות, בארצות הברית, הברית כן. אז הוא אומר ואני רוצה לפנות לאנשים אם אני יודע שבן אדם מסוים הוא בן אדם נוירוטי הוא יותר נוטה לחשש אני אראה לו תכנים שמדברים על פריצה לבית. והחשיבות של נשק להגנה עצמית. לעומת זאת, אם אני מזהה בן אדם שהוא מאוד קהילתי, קונפורמיסטי ומאוד חשוב לו המסורתיות, אז אני רואה אותו סרטונים או תכנים שמראים על אבא הולך עם הבן שלו לצייד בחיק הטבע, והוא מספרים על הסבא, והסבא לפני זה, ועל המסורת האמריקאית וזה, המשפחתיות, בדיוק. וזה תרגות ש... אנחנו לא מודעים אליו כלומר אנחנו כצרכנים מקבלים תוכן שהוא מותאם לנו מבחינה פסיכולוגית והוא ברמה הכי עמוקה מיועד להגיע אלינו והם גם דיברו על זה שקיימברג' אנליטיקות עשו A-B טסטינג כלומר הם אמרו בוא נראה איזה סוג תוכן עובד יותר טוב באיזה קהלים ולפי זה אנחנו יכולים לטרגט אותם. אני חושב שזאת הבעיה אני חושב שאפילו לא דיברנו על הבעיה כי אפשר לבקר מאוד את פייסבוק סביב הנושא הזה אבל הרעיון הוא פה שנאסף מידע על אנשים שאפילו לא הורידו את האפליקציה פייסבוק. הודיעו או, או ביקשו מקיימבריג' אנליטיקה שימחקו את המידע על מי שהוריד את האפליקציה אבל כל שאר האנשים בדיוק, כל שאר האנשים, עדיין יש את המידע עליהם ועכשיו אנחנו יודעים כמה המידע הזה הוא בעל פוטנציאל אדיר להשפיע. כי, כי אם אני אחזיר את זה שנייה ונחבר את זה לקונטקסט הישראלי הם, לפני הבחירות האחרונות בארץ כן. הם, היה, הייתה כתבה מרתקת של עמית סגל שדיבר על השינויים שהיו בימים האחרונות לפני הבחירות. ואחד הדברים שנאמרו שם על ידי מנהלי הקמפיין של הליכוד זה שהיה להם אה, בסיס נתונים של אה, אני לא זוכר כמה מאות אלפי טלפונים שהם יודעים שזה מצביעים פוטנציאלים של הליכוד והם שלחו להם אס.אם.אסים וחלק קיבלו אס.אם.אסים עם אה, קריאה להצביע ממירי רגב וחלק מביבי נתניהו וחלק מבני בגין. בגלל ההתאמה האישית בין המועמד לבוחר? אז זהו אז אני חושב שפה ה, ה, מה שלא נאמר יותר מעניין ממה שנאמר כלומר השאלה היא. הרי ברור ש... מישהו יהיה מוכן לשלם המון כסף אם ייתנו לו טלפונים סלולריים עם חיבור לידע הפוליטי של אנשים עכשיו אני לא חושב שאנחנו נמצאים במקום הזה רחוק מזה בארץ אבל רק, ה... רק כי הפוליטיקאים שלנו עוד לא הגיעו לשם נכון זה נכון לא אני בגלל אני, שם... נכון פשוט לא מספיק מתקדמים נקרא לזה נכון אני חושב שפוליטיקאים יעשו את מה שהוא במסגרת החוק ומה שאפשר בשביל לנצח בבחירות זה לגיטימי כן, כן. אבל אני חושב שזה תחום אפור כלומר גם קיימברידג' אנליטיקה. נכון עכשיו השאלה היא מה זה השפיע בעיניי כלומר השאלה היא האם לייקים וקומנטים זה זה משמעותי או שאני רוצה יותר מזה ולמה אני אומר את זה כי אם החברים שלי עושים לייק למה שכתבתי בקונטקסט המקצועי. אולי אין לזה משמעות כן. אולי אני צריך לקבל לייקים וקומנטים מאנשים במליאה המקצועית שלי ורק אותם להעריך אז אז אני שנייה אגיד לגבי ההשפעה שכשאני אומר עושה איזשהו שהוא קמפיין פייר אני משווק משהו נוצרות עם השיח עלי היא השתנה זה אולי האינדיקציה הכי חזקה לראות שעד עכשיו השיח היה הדגיש דברים מסוימים לגביי ומעכשיו השיח מדגיש דברים אחרים. זאת אומרת אין. לקחת דף מסרים אני לוקח את זה שוב לפוליטיקה ולקחת דף מסרים. ולראות איך הנה המסרים מחלחלים. בדיוק, ואז אם אני מדבר על, על היתרונות המשמעותיים, אז, אז זה מה שניתוח שיח וכלים כמו נוד אקסל מאפשר בזמן אמת לדעת מה קורה. כלומר זה לא לחכות לקונברג'נס ולא לראות לייקים שהם לא תמיד משמעותיים, זה לראות שינוי בזמן אמת. אם אני כחברה פתאום רואה שעכשיו המסר שאני הדגשתי בתגובה לזה שהייתה ביקורת על טיסת השבת נניח, כן. אני הדגשתי מסר אחר ואז השיח הפסיק להתמקד בטיסת הש... השבת, שזה אגב לא מה שקרה, אבל יש לי אפשרות בזמן אמת לראות את זה. ו וזה גם משהו שלא מספיק משתמשים בו בארץ. כלומר, ודאי אם יש לי משבר תקשורתי, אבל בכל קמפיין פרסומי אני יכול למדוד האם השיח השתנה במקומות שרלוונטי לי שהוא ישתנה. וזה משהו שלא נעשה אז. אני חושב שזה גם נותן סוג של שאלה מאוד חשובה, והזכרת אותה כמה פעמים לאורך הפרק. לנו כחברה עכשיו, לנו כתרבות שמנסה להתנהל, אם אוספים עלינו כל כך הרבה מידע ויודעים שאפשר לעשות בזה מניפולציות, ושכל אחד יגדיר מניפולציה איך שבא לו. איך אנחנו מתמודדים בכלל עם העולם הזה ברמה הרגולטורית וברמה האי פרסונלית כמו שאתה מרצה ל... אמרת לתיכוניסטים, אמרתי, אתה אומר להם קחו את הכל with a grain of salt. נכון נכון ואני חושב אני רק אגיד על זה שאפשר להסתכל על מה שקורה עכשיו כמשהו שהוא קטסטרופלי כלומר באמת עולה לפני השטח מערב דברים הפרוע דברים שמאוד קשים אבל אני חושב שזה עולה לפני השטח כלומר בעולם האקדמי מדברים על זה כבר אני חושב שאני בקורסים שלי ואני לא הייתי חדשן בתחום דיברתי על החששות ממה שאפשר לעשות מבחינה פוליטית. עם הנתונים האלה כבר לפחות 5-6 שנים. היתרון הוא שעכשיו, היתרון, אם רוצים להסתכל על, על הרבע כוס המלאה, זה שלפחות מדברים על זה עכשיו. ואנשים מתחילים להפנים את הבעייתיות, כי אני חושב ש... עד היום היה לי מאוד קשה בהרצאות להגיד יש פה סכנה אמיתית יש פה באמת בעיה כאן שאומרים ש... יש פה באמת בעיה כאן שאומרים שאספו עליי מידע שלחו לי פרסומות אחלה כלום מקבל פרסומות אני או. מקבל פה שירות חינמי אבל פה אתה אומר זה, זה מעבר לזה שאתה לא אם אתה לא משלם אז אתה אתה לא הלקוח אתה המוצר שזה אמירה שאנחנו מכירים כבר שנים הרעיון פה הוא שבעצם עושים עליך מניפולציות שאתה אפילו לא מודע להם ובעצם אין על זה שום פיקוח.